היה פעם ג'בוטינסקי, שמעתם עליו? ג'בוטינסקי הגיע פעם לכפר של בדואים. הוא הגיע לכפר של בדואים, ועשו לו כבוד עד השמיים. אין דברים כאלה. אחרי שהוא היה שם, נתנו לו מתנה. לא זוכר מה הביאו לו, איזה סמבר כזה, אתם יודעים, של מים חמים, משהו מאוד יפה. אחרי זה ג'בוטינסקי הזמין מישהו מהבדואים אליו הביתה. הוא הזמין אותו אליו הביתה, הוא נכנס, אתם יודעים, הם חיים בדואים, איך הם חיים? פרימיטיבי! הוא נכנס אליו הביתה, הוא השתגע, הוא רואה, הוא מסתכל ככה. אמר לו, מה קרה? יאו ילדי, יאו ילדי, יאו ילדי, וואי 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 וואי. אני אומר, מה ראית? הוא אומר, ילדי, פותחים פה ככה, יוצא מים? אמר לו, כן, זה ברז. יאו ילדי, לא צריך ללכת למעיין, הוא אומר, לא צריך ללכת למעיין. יאו ילדי, יאו ילדי, הפטופטה. וואלה, וואלה ג'בוטינסקי, אתה, וואלה תהיה גבר, תעשה כמו אני עשיתי. מה? אני הבאתי לך מתנה, עכשיו תביא לי. אמר לו, מה אתה רוצה? אני רוצה גם ברז. בוא, הלך למחסן, הביא לו ברז. זה הלך הביתה, קורא לכל הערבים, אומר לה, חבר'ה, נגמרו, נגמר העידן של השאיבת מים. בואו אליי אחרי הצהריים, תראו פעילי פלאות. הלך, חיבר את הברז לקיר, כולם באים, הוא פותח. לא יוצא. וכולם איכשהו בא לפתוח, עושים לו, יש סלם, יש סלם, יש סלם. פותח, לא יוצא. אמרו לו, תנסה בחם, בחם. לא, תנסה באיפה שיוצא קפה. לא. עצמני, כועס, נפגע, כולם מסתכלים עליו, אבל יש כלום. היהודי עבד עליך. בא לג'בוטינסקי עם הברז, אומר לו, וואלה, אתה לא מתבייש, הבאת לי ברז מקולקל. באמא שלך, בגין מקולקל, אני הבאתי לך סמבר טוב או לא טוב. אמר לו, טוב, אז למה זה? הוא אומר, זה לא מקולקל, זה טוב. וואלה, חיברתי את זה בבית, הוא התחיל להתפוצץ ולצחוק, איפה חיברת? הוא אומר לו, באוהל, חיברתי, לא יצא כלום. אמר לו, מטומטם, יצא. אם אין צינורות, מאיפה יבואו מים, יא טמבל? מאיפה יבואו מים? מהקיר? מאיפה יבואו? צריך חיבור לאנרגיה. הלו, אם אין חיבור למקור אנרגיה, מדבר ללמפה. אומר החפץ חיים, דע לך, אדם שהולך לרב, הוא מברך אותך, הוא לחץ על הכפתור, על השטקר של הברכה, אוקיי. אתה מחובר לתקע המרכזי? יש לך תקע, אוקיי, יש לך שלטר, אוקיי. אתה מחובר לתקע המרכזי, אתה מחובר לרידינג, למקור אנרגיה או לא? לקראת שבת לכו ונלכה, אומר לו החפץ חיים, כי היא מקור הברכה, המקור של הברכה, חיבור האנרגיה של, של, של כל הברכות נמצא בשבת. נמצא שאם אני אברך אותך ואתה לא מנותק מהשבת, כמה שאני ארים את השלטר, אני אשמיך יד על הראש ושמח ידו על ראש הפער, ואני רצה לו לחפר עליו, אני אעשה לך שמיכה בכל כוחי, אתה תישאר פער, שום ברכה לא תעבוד. שבת זה ערובה לברכה. שמעתם? מעשי ידינו כוננה עלינו. איך מעשי ידינו כוננה עלינו? ששומרים שבת תהיה ברכה בידיים. ששת ימים תעשה מלאכה. מה זה תעשה מעצמה? אז הוא בא לחפץ חיים, בא אחד לאדמור, אומר לו, רבי, תראה, מספר לו שהוא חולב, הוא לא יכול יותר ברכה. אמר לו, רב, אתה שומר שבת? אל תחזיר אותי בתשובה, ביקשתי רפואה. אמר לו, אני אגיד לך, זה לא שאני רוצה להחזיר אותך בתשובה. אני כן רוצה להחזיר אותך בתשובה, אבל זה לא העניין, תדע לך. כתוב, הגמרא מסכת שבת אומרת שמי שהולך לבקר חולה בשבת, לא אומר לו כדרך שאומר לו ביום חול. רפואה שלמה. לא. שבת היא מלזעוק, או רפואה כרובה לבוא. אומר לו, האדמו"ר, אתה יודע מה הפירוש של המילים? אני אגיד לך. שבת היא מלזעוק, אז רפואה קרובה לבוא. אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל אם השבת זועקת עליך שאתה מחלל אותה, יש לך בעיה, הסתבכת עם השבת, אני לא יכול לעזור לך.